בוקר טוב לאבא. לשיר. שהוא יהיה שמח. אני אראה לך איך עושים סטורי, בסדר? תלמד אותי ברמה. אז אני שואלת אותך, מה אתה רוצה לאחל לעם ישראל? לא מסתירים. כי אני יודע. אני גם יודעת. מה אתה רוצה לאחל לעם ישראל הבוקר? שיר איתן ששכחת תיק. שננצח. אמן. תגיד אמן. אוש, מקסים. מה אתה רוצה לאחל לעם ישראל הבוקר, יאללה? כן, גם אני. למעיין יש יום הולדת. מחר. שנעשה משכורות טובות לנוף הדגן, כי בעוד 3 ימים אנחנו חוזרים. 3 ימים.